כל חסד שעושים הלאומים, הגויים, חטא אולי. למה? כל חסד דעבדין לגרמה יהודי עבדין. כל חסד שהם עושים, עושים את זה לטובת עצמם. הוא מצפה לגמול, הוא עושה את זה בשביל להרוויח משהו. אין מצב שהוא עושה את זה נטו בשביל לתת, בשביל לעזור. או מחכה לטובת ענק כזו או אחרת, אבל זה העניין שלו. זה הגוי. וכך גם הרשע. הרשע בנוי על אותו קו, על אותו בסיס. זה הרעיון שלו. זה העניין. בשביל זה, אתם תראו שחז"ל אמרו שגוי ויהודי זה שונה. אומרת הגמרא, האומר, הרי אני נותן סלע זו בשביל שיחיה בני, הבן שלו בר מינן חולה. הוא נותן מטבע לצדקה ואומר שיחיה בני, בישראל צדיק גמור, באומות העולם רשע גמור. איזה הגיון יש בזה? מה גוי? כמו היהודי אותו דבר. זה הבן שלו חולה, זה הבן שלו חולה. רק זה יהודי, זה גוי. היהודי שם סלע צדקה, אומר, שיחיה בני, צדיק גמור. גוי רשע גמור. טוב, תגיד, לא צדיק, למה רשע, ריבונו של עולם? מה אתה רוצה ממנו? מה זה פה? איפה ואיפה? מה, בגלל שהוא גוי? אז הוא גוי, מה אתה רוצה שיעשה? אומר רש"י, יסוד. למה? באומות העולם זה רשע גמור, בסדר צדיק גמור. יהודי, גם אם הבן שלו חלילה, זה לא יעזור, הצדקה כביכול, לא חי בנו, הוא לא יצטער על הצדקה שנתן. גוי, אם הוא נתן צדקה והבן שלו לא חי, הוא יקלל את היום, הוא רוצה את הכסף חזרה. הוא נותן את זה רק על דעת כן. אם לא, הוא מתחרט. לכן זה רשע גמור. למה? כי אם הבן שלו לא יחיו, יתחרט על הצדקה, זה רשע. זאת אומרת, מלכתחילה הצדקה שלו היא רוע. זה רק על מנת לקבל. אין מציאות של נתינה.